אורות התשובה, דלת, ראינו הסתת מצדדים שונים תבוא ותתגלה התשובה. וזה בטוח שעם ישראל יעשה תשובה. כדברי הרמב״ם בהלכות תשובה, התורה הבטיחה שעם ישראל יעשה תשובה, שנאמר ושבת. אפשר להסביר ושבת כציווי או כנבואה עתידית. גם וגם. מצדדים שונים תבוא ותתגלה התשובה. כלומר, מניעים לעשות תשובה הם שונים. הנה ראינו בהקדמה בפרק א' תשובה טבעית, תשובה אמונית, תשובה שכלית. ראינו פסקה הקודמת תשובה אל כבוד השם. אז זה בא מצדדים שונים, אחד מיוחד מצדדיה, מיוחד, לא אמרנו הכי עליון, לא, אבל שתופס מקום חשוב, מרכזי, יהיה הצער על העלבון שנלב הרוח הגדול העצור בכל מה שהנחו לנו אבותינו, שאין שיעור, שיעור לעוזו ולכבודו. כלומר, זה תשובה מצד אהבת האומה הישראלית, כבוד האומה הישראלית. כלומר, זה מקור לאומי. יש מאמר בספר מאמרי הראייה שנקרא תללי אורות, טעמי מצוות, ארבע גוונים של טעמי מצוות, אלוקי מוסרי דתי לאומי, אלוקי השם ציווה, הוא לא יודע מה הוא אומר, דתי, מוסרי, תתבונן, תראה שזה צדק, זה יושר, זה טובת האדם, מן האנושי, החברה דתי, חייבים לקיים מצוות, זה סדר החיים הטהור הקדוש שלנו, לאומי, מצוות קיום האומה. הסברה מיוחדת של הרב קוק היא לאומית, כי העם הוא לאומי. העם הוא לא כל כך אלוהים ציווה, הוא לא כל כך דתי, מוסרי, ודאי הוא מוסרי, אבל זה לא מה שמטריד אותו. יש חלקים עם ישראל, זה כן מוסרי, זה לא מוסרי, כלפי ערבים, כן, לא. אבל זה לא עיקר. חרדים זה דתי. ועם ישראל לא, לא דתי, לא, לא חרדי, זה לאומי. מצד האומה. למה זה מיוחד? כי לפני חטאינו גלינו מארצנו, אבל עוד לא עשינו תשובה. אבל הגיע הזמן לחזור. אז מה יהיה? נעשה תשובה אחר כך.
מה פתאום שנעשה תשובה אחר כך? אם לא עשינו תשובה בגלות, למה שנעשה תשובה עכשיו? במיוחד שבגלות היו הרבה יהודים, ירי שמיים, קהילות שלמות, ועכשיו ארץ ישראל, הרבה כופרים, הם היוזמים הגדולים. תשובה, זה ארץ ישראל שתחזיר אותנו בתשובה. זה עם, זה שיבת ציון, זה בניין הארץ. בפרק י"ז, פסקה א', תחיית האומה היא היסוד של בניין התשובה הגדולה, תשובת ישראל העליונה ותשובת העולם כולו שתבוא אחריה. תחיית האומה וארצה היא תביא את התשובה של עם ישראל. למה? זה כתוב בפסקה ב', בשליש האחרון, שם בפרק י"ז, פסקה ב', שליש האחרון, התעוררות חפצה של האומה בכללה, נשוב אל ארצה, אל מהותה, אל רוחה ואל תכונתה, באמת אור של תשובה יש בה. תשובה זה לחזור אל הטבעיות הפנימית. בזה שהאומה עכשיו אל ארצה, אל מהותה, אל רוחה ואל תכונתה, זה כבר תשובה. אבל זה לא מספיק. יש בזה אור של תשובה. אנחנו מדברים בפסקה א' שם על התשובה הגדולה, תשובת ישראל העליונה, אז זה יבוא מתוך התשובה הזאת. עכשיו אתה מוכן להסביר לי איך מתוך תחיית האומה בארצה, מתוך שיבת ציון, בניין הארץ, הקמת המדינה, יגיעו לי תשובה. אמרנו. כי האומה שווה אל ארצה, אל מהותה. בגלות המהות שלנו משובשת. אל רוחה ואל תכונתה. רוחה ותכונתה. רוחה ותכונתה. זה התורה. כל העם בעולם, הוא נאמן למורשת הדורות. אנחנו לא. אחד מיוחד מצדדיה אלה יצר על העלבון שנעלב הרוח הגדול העצור בכל מה שהנחילונו אבותינו, שאין שור לעוזו ולכבודו. אתה לא רואה את האוצרות העילאיים שיש במסורת ישראל? שיש בתורה, שיש בתנ״ך, וכן הלאה. שכל המין האנושי יונק מזה ערכים וטהרה וקדושה. אנחנו נזלזל בו. מזלבון זה. שכל המין האנושי מעריך. ואנחנו לא. צריך לתקן. אתה צריך לשמור מצוות ולעשות תשובה עליונה כדי להיות יותר ישראלי. כי עם זה לא רק כלכלה, זה לא רק ביטחון, זה רוח, זה מסורת. והרוח הגדול מקורו, מקור חיים, המקור, הרוח הגדול. זה בפסקה הקודמת, שנעלב הרוח הגדול. ומה זה הרוח הגדול? הרוח הגדול, מקורו, מקור חיים. המקור האלוקי העליון, שולח ונמשך מדור דור. כלומר, עמים אחרים, יש להם תרבות, יש להם מסורת, מאיפה זה בא? זה בא מהצטברות
אירועים היסטוריים, השפעות שונות, סינון, דחייה, ככה נוצר הרוח. גם השפה, שפה של עם זה, של עם זה, התפתחויות, שינויים והרכבות. אבל הרוח העליון שלנו, מקורו, מקור החיים. ריבונו שלנו, מקור כל החיים. גם מקור הרוח שלנו. המקור האלוקי העליון. יוצא שעל ידי תשובה אל הרוח הגדול, אתה עושה תשובה אל מקור הרוח הגדול. כי אתה חוקר. מאיפה בא הרוח הגדול הזה? מאיפה זה בא? השפעה כננית? השפעה מצרית? השפעה בבלית? לא באמת. מדי זה בא מהתורה או מהנביאים? שהולך ונמשך מדור דור. כלומר, זה לא שריבונו שלנו נתן תורה והשאיר אותנו. תורה, נביאים, חכמים, ראשונים, אחרונים. כל זה ממשך מתוך מקור האלוקי העליון. וכשמשימים אליו לב, אנו מוצאים בו את הכל. מוצאים בו הכל. כל חמדה וכל תפארה. יש הרבה אידיאלים בעולם, ברוך השם, שמסתובבים. אבל בתורה יש הכל. כמו שאמר עשיו, יש לי רב, יש לי הרבה. אמר אלוהי יעקב אבינו, יש לי כל. והשם ברך את אברהם בכל, וליצחק מכל. יעקב, כל, יברך אותנו בכל מכל, כל. יש הכל. ירושלים, כרכה דכל הבא. זה כרך שיש בו הכל. הארץ ישראל היא מרכז הארצות, כתוב באורות ישראל. עם ישראל הוא מרכז העמים. התורה היא מרכז כל האמונות. המרכז כולל הכל. כלומר, אל תחשוב, בגלל שאתה רחב אופקים, למה דווקא הרוח שלנו? יש דברים טובים בכל מקום. שלנו כולל הכל. אתה לא צריך שום תוספת. תרבות, דת, אמונה, השקפה, מאף מקום. אם כן, למה אומר הגאון מווילנה שככל שיחסר אדם מחוכמות העולם, יחסר לו 10 ידות בתורה? אז צריך לדעת חוכמת העמים. מסביר הרב קוק במאמר דרישת השם, שבספר עדר היקר, שבספר עקבי הצון, חסר לך כדי להסביר לרחוקים. אם אתה לא מכיר את השפה של הרחוקים, את העולם של הרחוקים, אתה לא מצליח להסביר מה זה תורה. אם אתה מכיר את עולמם, אתה מסביר פי 10 יותר טוב. אם אתה רוצה ללמד, לקרב לתורה אנגלי, אתה צריך לדעת אנגלית. בעברית, הוא בקושי מבין מה אתה רוצה ממנו. ואתה גם צריך לדעת אנגלית יפה, לא אנגלית מקומגמת. אתה יודע אנגלית יפה, אתה יודע מושגים של העם האנגלי, אידיאלים אנגלים. Very well indeed, very well. Very interesting. Very great. והוא הדין אמריקאי.
אני מדבר אנגלית במבטא אנגלי, לא במבטא אמריקאי. אז כשהייתי מדבר אל אמריקאים, אהבו את זה. כי יש לזה צליל ישן. המבטא האנגלי הוא המבטא הקדום. אז זה כזה מין ארכיאולוגי כזה מיוחד. פעם אמרתי לרב מרדכי ציון, פתגם, Don't touch my tomatoes. הוא אומר, מה זה tomatoes? עגבניות. לא! Tomatoes! כי באנגלית A אומרים A. באנגלית אומרים A. כי זה במילטינית tomato. אז אמרתי, הוא לא הבין מה זה tomatoes. Tomatoes, עכשיו הוא מבין, דבר נורמלי. אם כן, השפה זה לא רק לדעת tomatoes או tomatoes. השפה זה כל העולם. אבל אני לא צריך כלום, אלא רק כדי שידע להסביר. כי בתורה, ברוח הגדול של עם ישראל, יש הכל. כל חמדה וכל תפארה, וחושך הכפרני גרם להתעלש מקרן בין שמן זה. ולטעות בשדות זרים, שאין בהם לשד וחיים, בעדינו כלל. הכפירה זה חושך, אף על פי שהכפירה מציגה את הדת כחושך, והיא כנאורות, עידן הנאורות קראו לזה. יכול להיות שזה נכון לגבי דתות אחרות, נצרות, אבל לא לגבינו. אבל הם התבלבלו, חשבו שכל הדתות אותו דבר. כמו שהנצרות היא חושך, גם אנחנו חושך. לא נכון. אנחנו לא נוצרים. הם גנבו מאיתנו, ובלבלו וסילפו. אז זה מוציא שם רע על התורה. והכפירה הוא חושך. והתעלש מקרן בן שמן, משל ישעיהו. קרם היה לדודי וקרן בן שמן ויסקלהו וכו'. ויקרב לעשות ענבים ויעש באושים. ולטעות בשדות זרים, שאין בהם לשד וחיים בעדינו כלל. כל מיני ידיעות, כל מיני התנהגויות, אבל אין שם חיים. הרוח הגדול שלנו, קראנו למעלה, מקורו מקור חיים. שם אין חיים. זה לא מחזיק. מתייבשים. אתה כותב פרחים, שם באגרטל, יפה, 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 מת. כי הם לא מחוברים אל החיים. אגרטל זה מחובר. שם אין חיים. זה נתלש, להתעלש. אז אתה אומר, בשביל מה אני צריך אגרטל כבד? הוא לא כותב פרח יפה. שם באגרטל, לא, אמרתי, עציץ, בעציץ. למה אני צריך לכתוב מן העציץ? לתלך עם עציץ כבד. אני כותב מן העציץ, שם באגרטל, וזה יפה מאוד. השאלה כמה זמן? בלי מקור חיים. ולכן כל האיזמים, כל ההתלהבויות השונות של עם ישראל בדורות האחרונים, ובזה, וסוציאליזם, וקומוניזם, ונאצים, וזה, וזה, הכל התלהב ונפח חיים, כי לא החיים. הצער הגדול הזה, איזה צער? על העלבון שנעלב הרוח הגדול לעצור בכל מה שהנחילונו אבותינו. מוכרח הזה יתפרץ בעוז. מוכרח להיות.
למה? כי זה הטבע. גרש את הטבע, הוא חוזר בדהרה. יש גבול כמה אפשר להחניק את הטבע הישראלי. ולכן זה יתפרץ בעוז. ובהתלהבות, בסערה, וילווה אליו כוח של יישוב הדעת ומתינות. יחד עם זה, צריך ביקורת. מה ביקורת על התורה? לא, לא ביקורת על התורה. אלא ביקורת על הבנות חשוכות של התורה. שזה דוחה מן התורה. אנחנו, יכול להיות אדם, הוא עושה תשובה, נעשה צדיק עליון. לא, ברוך השם, אנחנו שמחים מאוד. אבל הוא גם נדבק באי הבנות שבתורה. שאנשים מן העם הפשוטים לא מבינים נכון. אז בשביל זה צריך יישוב הדעת ומתינות. צריך לבדוק כל דבר לגופו. זה נכון? זה לא נכון. להתנחל על גבעות זה טוב? זה טוב מאוד. להתכתש עם הצבא זה טוב? זה רע מאוד. אבל מה זה קשור? 90%, 95%, לא יודע כמה. מאלה שחיים על הגבעות, הם אוהבים את הצבא, והצבא אוהב אותם. מה, מה, מה זה קשור לשנאת הצבא? זה לא קשור. אבל ככה זה, זה נראה. זה נראה בטעות. צריך יישוב דעת ומתינות. לדעת גם כן, מה יש להבר, לברר. זה בתנך, להבר, הנה, על פי ירמיהו, היברו זה, מתוך כל דרכי התהייה, אשר נכשלו בהם. נכשלו אנשים בטעויות, בבנת התורה. וזה גורם ריחוק. חופש הקודש הפנימי שבנשמה יצא ממעשרו. זה אידיאל גדול, החופש. אבל מה זה חופש? חופש, אני עושה מה שאני רוצה. למשל, אני מיישן. זה לא נכון. זה לא חופש. אתה משועבד לאישון. לא, אני רוצה ליישן. ואני מיישן. לא, אבל הרצון שלך הוא לא חופשי. אתה יכול לא לרצות לעשן? לא, אני לא יכול. אז אתה רואה שאתה לא חופשי. אז, אז איך אני יודע מה כן ומה לא? הטבע. טבע שצריך לאכול. זה לא טוב טבע לאכול מזון, ג'אנק פוד. ולכן זה החופש הקודש. קודש הוא החופש האמיתי, כי זה המהות שלנו. אתה קדוש, השם הוא קדוש, ושמך קדוש. מה זה שמך? התגלות ריבונו של עולם בעולמים, וקדושים בכל יום לכל הסלה. מי זה קדושים? לעם ישראל יש טבע קדוש. קדושים תהיו. כי קדוש אני השם, קדוש אני השם מקדישכם, ממלכת כהנים וגוי קדוש. אם אנחנו עם קדוש, למה אנחנו לא עם קדוש? אז יש בחירה חופשית. אנחנו מתנקרים. חופש הקודש הפנימי שבנשמה יצא ממעשרו. ואיפה זה יתחיל? אמרנו. הצער על העלבון של רוח ישראל. ובצמאון אז יחל כל רוח ער
כי יש, הם נרדמו. הם אדישים. לא אכפת להם משום דבר. מפתירים כשתקד. לא. הרוח האר. לשאוב ולשתות לרוויה. מאותו מקור חיים. העליון. אם כן, זה הולך ביחד. תחיית האומה, תחייה רוחנית של האומה, תחיית הקודש באומה. והדעה, יש פה רשימה. הדעה והרגש, ותם החיים, השקפת העולם, חפץ התחייה הלאומית, תיקון פגמי הנשמה, התעצמות העוז הגופני, הסידור המדיני, וחמדת החבורה, בוחות דרך ארץ, וסבלנות הגונה, יחד עם קין החיה, נגד כל מתועברה, נגד כל גופי וחיור, ומסירות נפש, פנימית, בעד כל האמצעים, שהטוב הכללי עליון, מופיע ויוכל להופיע על ידם, כל אלה ייוולדו, ויתגלו אז בחטיבה אחת. כל זה חטיבה אחת, זה נראה לכם נושאים שונים, אבל הם דבר אחד. איזה דבר אחד? הרוח הגדול של האומה. ויפרוץ לכל הכיוונים. כמו התשוקה לתחיית האומה פתאום פרצה. לא היה. בגלות כמובן. בכינו ארץ ישראל, בכינו ירושלים, אבל לא היה דחף. בוא, נעלה, נבנה, נמסור את הנפש. ופתאום, התעוררות האומה. לחזור ולבנות. לא יחידים פה צדיקים, תלמידי הגאון מווילנה או תלמידי הבעל שם טוב. אומה שלמה. עלייה ראשונה, תו, מם, רש, מם, א'. אחר כך עליית התימנים, תו, רש, מם, ב'. אלה בתמר. בתמר, תו. וכן הלאה. האומה מתעוררת. הכל התעוררות אחת. זה טעות מה שאומרים, אומר רב קוק בספרות. דתי לאומי. אם אתה דתי, אתה לאומי. אם אתה לאומי, אתה דתי. זה לא שאתה כליים. יש דתיים, יש לאומיים, ואנחנו עושים איזה משהו יחד. לא נכון. זה חטיבה אחת. לא רק דתי ולאומי, גם הדעה שאנשים שכליים, אנחנו בעד שכל, בוודאי, צריך הרבה שכל, תורה, שכל. יש רגש, יש אנשים רגשיים, בסדר גמור, אנחנו בעד רגש, רגש ישר כמובן. וטעם החיים, יש אנשים אוהבים, שיש להם תחושה טובה בחיים, אנחנו בני בעד. אשרי, אשרי יושבתך, כן. השקפת העולם. יש אנשים חושבים הרבה, מתבוננים, לא כולם מתבוננים, על מה מטרת החיים. זה חלק. וחפץ התחייה הלאומית. בניין הארץ, שיבת ציון, הקמת המדינה, הקמת הצבא. תיקון פגמי הנשמה. כמובן, הנשמה היא לא נפגמת. נשמה שנתת בתואר ההיא, אלא היא מחוסה, מסכים חוצצים, היא מחוסה אשפה, היא מחוסה, היא מתגלה בצורה פגומה. טוב, זה כבר דבר רוחני, פנימי, ודאי. יש שם בעד זה. חרדים, רוצים, תיקון פגמי הנשמה. והתעצמות העוז הגופני. בלי עוז גופני, אתה לא יכול לעשות כלום. אתה לא יכול לעסוק בחקלאות, אתה טיפול על הרגליים. אתה לא יכול לעסוק בצבא, אם אין לך כושר. הרופא של ההגנה, שקיבל כל אחד, אומר, פער עצום.
היישוב החדש, חסונים, שרירים, חזקים, שזופים, מהיישוב הישן, רזים, כמו מקלות, אור על עצמות. אבל מיישוב הישן, כלומר חרדים, בואו לצבא. לדעת, מלחמת השחרור היו חרדים, וגם אחר כך, יותר מאוחר החליטו, לא, לא, לא. היה צריך כדי להתנדב להגנה, להיות בין 16 ל-40. הוא כותב הרופא. היו חרדים שחרגו מן הגילאים האלה. הם רימו. רמאים! העלמתי עין. אם כן, אז זה נראה סותר. תיקון הנשמה, טוב, היום זה לא כל כך בעיה. אנחנו בריאים. אלא אם כן, אנחנו אוכלים זבל. אז אנחנו סובלים ממחלות ומהשמנת יתר. לא, רק שליש האוכלוסייה. לכן אני אומר תמיד פה, אל תיתנו אוכל. נותנים. זה בעיה, זה בעיה. אי אפשר לסמוך עליהם. אל תיתנו אוכל טעים, כי אוכלים הרבה. אוכלים טעים. תיתנו כזה משהו יבש. נותנים טעים. לך תסמוך על אנשים. אם כן, צמצמנו, מטבח קטן קטן, שלא יספיקו לבשל. מספיקים. טבח שבא בבוקר מוקדם ונעלם. ככה הוא לא יספיק. לא, זה מייאש, זה מייאש. כן, זה נראה סותר, גמי הנשמה ותעצומות העוז הגופני. לא, הכל בא ממקור אחד. ראינו ביטוי. כולו מחד אתר בפסקה ג' כולו לחד אתר סליקן. כולם עולים למקום אחד. הסידור המדיני, פוליטיקה, וחמדת החבורה, חברתיות, בורחות דרך ארץ, מתנהגים יפה אחד עם השני, וסבלנות הגונה, אני כזה, אתה כזה, השקפות שונות, דעות שונות, מסתדר יחד יפה, באהבה. יחד עם קינה חיה, נגד כל מתועב הרע. אבל יש דבר מתועב, צריך להילחם בכל תוקף נגד השחיתות הזאת. זה לא, אז זה סותר. אתה חבר או אתה לוחם נגד? לא סותר, אנחנו חברים. אבל אם יש דבר מושחת, לוחמים. מה? להתחתן איש עם איש? זה דבר מושחת, צריך להילחם נגד זה. מה, אז אתה לא אוהב את הבן אדם הזה? אני אוהב כל האנשים, אני לא אוהב את התופעה, מה אתה רוצה? הבן שלך גונב, נותן לו סתירה. מה אתה לא אוהב אותי? בגלל שאני אוהב אותך, אני נותן לך סתירה. ומסירות נפש פנימית, בעד כל האמצעים, שהטוב הכללי העליון מופיע ויוכל להופיע על ידם. מסירות נפש על הארץ, מסירות נפש לחנך, מסירות נפש על המצוות. כל אלה ייוולדו והתגלו אז, בחטיבה אחת. זה לא זה וזה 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 וזה. הכל דבר אחד. הכל אחדותי. אחדות שמתגלה בגוונים שונים. והכל חוזר לרוח הגדול, שמקורו מקור חיים. אשר לתום חם, כל אלו. צריכים אנו על ידי הכשרת הלבבות לאורה של תורה אמיתי הפנימי. אם אדם לומד תורה בצורה שטחית, הוא לא מבין כל זה. אומר, מה זה קשור תורה עם סידור מדיני? מה זה קשור תורה עם קינה? תורה זה כולם חמודים. מה זה קשור תורה... להתעצמות העוז הגופני, הוא לא מבין.
זה נראה לו דברים שונים, שעושים סדר ביניהם, מה שנקרא אצל הרמב״ם במילות ההיגיון, אחדות שכנית. אנחנו שונים, אנחנו שכנים, מסתדרים יחד. לא, זה אחדות מזגית, מזוגים אחד בשני. אם אני שם חמצן, חמצן ומימן בבקבוק, מערבב, אחדות שכנית, ניצוץ, פק, מים. מים זה מימן וחמצן. תסתכל, כוס מים, יש פה מימן וחמצן? אתה עובד עליי, אה? לא, לא, יש מימן וחמצן. אבל הם באחדות מזגית. אחדות שכנית, אגב, יש לך בית מלא מימן וחמצן, ניצוץ אחד, כל הבית מתפוצץ. לכן, זה מסוכן, אחדות שכנית לבדה. זה אחדות מזגית. אבל בשביל זה צריך אורה של תורה אמיתי. רזי תורה, סתרי תורה. כי כל הרעיונות האלה, זה בסתרי תורה. מה שראינו קודם, כולו לחד אתר, חד אתר, כולו חד אתר סליקן, סליקין. זה בזוהר. אז מה, נתחיל ללמוד זוהר? לא, סתרי תורה מוסברים בעברית מובנת. מה למשל? אורות התשובה, אורות התורה, אורות, אורות הקודש, סתרי תורה מתורגמים לשפה שלנו. אבל אתה אומר סתרי תורה, זה מפחיד. נכון. אם אתה לומד סתרי תורה בספרים של סתרי תורה, 90.99% שתצא, תרד מן הפסים. אבל אם מסבירים יפה, כמו בספר אות התשובה, זה מביא ברכה. רזי תורה, אשר על פי ההשפעות שהשפיעו עליהן, אשר דבקו בהם ולא הכשר הראוי, נגעו בסתרי תורה, תפסו כל דבר כפשוטו, אז השתגעו לגמרי. אז כל כך רבו המנקרים אותם, סתרי תורה מניבים בהם. תראה איזה מה קרה מאנשים עסקו בסתרי תורה. תראה מה קרה עם שבתאי צבי, שבלבל במוח לחלקים עשויים של עם ישראל, ודרדר אותם, תראה איך מה שקרה עם הסתרי תורה. דברים מוזרים מאוד. אחד אומר, אומרת לי אשתו, קשה לי איתו. למה, מה קורה אתה ואשתך? כתוב בזוהר, היצר הטוב נברא בשביל האיש, היצר הרע בשביל האישה. אז אשתי יצר הרע, לכן אני תופס אותה קצר. זה מה שהוא למד. זה במקרה ידעתי מה פירוש הדבר הזה. כי זה כתוב בספר תומר דבורה. ספר מוסר של הרמ"ק, הוא אומר דבר כזה. יש יצר טוב, לעשות טובות. יש יצר רע, ליהנות. היצר הטוב שלך, לא, יצר הרע, ליהנות, ליהנות, ליהנות. יצר הטוב, להתאפק. אז היצר הטוב להתאפק, תשמור בשביל עצמך. ויצר הרע ליהנות, תרשו לשלך ליהנות. יש לך כסף, קנה למתנות. אל תקנה לעצמך מתנות. אם אתה קונה לעצמך מתנות, זה יצר הרע. אם אתה לא קונה, זה יצר טוב. אם אתה קונה לאשתך מתנות, זה בסדר. אל תהיה. אם אתה לא קונה למתנות, מה אתה צריך מתנות? יצר הרע. יצר הרע זה יצר. אתה הבנתם? מה הוא מסביר ותומר בעשר הזה? ככה הוא. ככה הוא מבין. אז ככה אפשר לבנות נישואין. אז כיוון שאשתו זה יצר. אז הוא קונה לעצמו כל מיני דברים. גלידות, כי זה יצר טוב. ולא שום דבר, כי יצר רע. הפוך. טוב, דווקא מאור חיים זה,
שבסתרי תורה, אשר השפעות בלתי מוכשרות אלה מצמיחות ממנו סכנה ואסון העולם. אתה לא מבין, זה יכול להביא חורבן, וזה הביא חורבן. כל משיחי שקר, וגם כל מיני דברים מוזרים שאנשים לא מבינים. בסתרי תורה, שהרבי הוא לא מת. שהרבי הוא המשיח והוא לא מת. אני לא יודעת. כל כך משונה, כל כך משונה. או אם אתה אומר, נחמן אומן, זה מביא את הגאולה. אז למה זה לא כתוב בתורה? למה כתוב בתורה להטריח אנשים בתרי"ג מצוות? איזה דרכים משונים כאלה, שזה סתרי תורה שלא מבינים. דווקא ממנו, מהאור הפנימי, תצמח ישועתו. כי האור הפנימי מסביר שצריך עוז גופני ותיקון בגדי הנשמה, וצריך סידור מדיני, וצריך דרך, וצריך סבלנות, וצריך קינה, וכל חטיבה הרעה. ישועת עולמים שלו, ישועת נצרית, הופעת אור הטוב העליון לחיות על ידו את הכלל ואת הפרט. בניין האומה, בניין היחיד, קדושת האומה, קדושת היחיד, להקים סוכת דוד הנופלת. ולהסיר חרפת עם השם מעל כל הארץ. סיכום. א', התשובה תבוא מן ההתעוררות של העלבון של הרוח הגדול של עם ישראל. ב', הרוח הגדול הזה הוא נובע ממקור חיים אלוקי עליון. ג', הכפירה היא חושך. ד', ברוח הגדול הזה יש הכל. 5, גם הרוח הגדול הזה צריך לנקות אותו מטעויות שנדבקו על ידי מי שלא הבין. 5, כבר לא סופר. והתאחדות כל הכוחות לחטיבה אחת, זה מבואר ברזי תורה. 6, אבל רזי תורה גרמו להרבה נזקים, התפשטותם, ידוע, זה בגלל שלא הבינו אותם נכון. למדו אותם בצורה שטחית, בלי הכנות. מה זה הכנות? כוזרים, מסילת ישרים, זה מורה נבוכים, זה הכנות. עד כאן היום, בעזרת השם.